מאחל לכל הבוגרים שלנו שתישאו בתפקיד בראש מורם, בלב פתוח ובתבונה חוקרת. אני רוצה להזכיר לכולנו כי התעודה שאותה אתם מקבלים היום היא בעצם תעודת אחריות. יש לכם אחריות רבה מאוד כשאתם נכנסים אל החיים ומטפחים ומטפלים בתלמידים הצעירים, ויש שלושה היבטים לאחריות, בוודאי שהוכשרתם ללמד, אבל אני רוצה שתזכרו היטב שתפקיד מרכזי שבלעדיו אי אפשר זה גם ללמוד וללמוד כל החיים. התעודה הזו שאתם מקבלים היום היא רק תחנה בדרך, והדבר האחרון במסכת הזו הוא היכולת
לטפח את התלמידים, לאהוב אותם, לתמוך בהם, כדי שיצמחו בתנאים הטובים ביותר אל החיים שהם מורכבים וקשים במילה. מתכוונים לעסוק את מקבלי תעודת ההוראה להכשרתכם לעסוק בתחום החינוך שאני רואה אותו כתחום של עבודת קודש. המהפכה הביולוגית שהמומחים אומרים עליה שהיא בראשיתה. עונה והטובה ביותר. ולא נותר לי אלא לברך את כולכם ביום החג הזה, ולכולנו שנצליח ונתקדם במדע. תודה רבה. יש שלוש אביבותים, בין שישה גנים חמודות מאוד בבית. נשיאות נכבדה, עורכים, מוסמכים, מוגרים, מקבלות עבודות הוראה יקרים. אחרי עבודות אתמר, אשר נעלו בחפץ לב ובנועם לכל פניותינו, בכל זמן, בכל מקום, והעניקו לכל אחד מאיתנו הרגשה שהוא בן יחיד. לעמיתי הבוגרים, מוסמכים, מקבלי תעודות ההוראה, בהצלחה מחר, ב-98, ובית הלב. למוסמכים, לפני תחילת החנוכה אני מבקשת אם יש מוסמכים, עוברים או מקבלי תעודות הוראה שלא נרשמו בכניסה לאולם, לצאת עכשיו ולהירשם את זה למזכירות הסטודנטים. מקבלי תואר מוסמך בטקס 97. סיימו בהצטיינות יתרה טלי וניר, יש את גם מירונית אליהו פרנקו, סליחה, מוניקה לוי, לא קיבלה את תעודת ההוראה שלה. פילוסופיה, סליחה, אתה היית מסתיר. יפעל צוליחה, במילה החינוך וארגונות, נטע טובי, בשיטת הוראה עודד תוך, במנהל החינוך וארגונו, ובינגי רחל יגוד העיני, בשיטות הוראה והערכה ובלימודים קלאסיים. ריטה ינוביץ, במנהל החינוך וארגונו, ובנות עם ישראל. ירינה יעקובסון, במנהל החינוך וארגונו, ואנגלית. דני ישראל, בשיטות הוראה והערכה ובפילוסופיה. מירנה כהן, בייעוץ חינוכי ובגיאוגרפיה. מוסדות חברתיים של החינוך בלשון עברית. גלית פלמן, בחינוך מיוחד בלשון עברית. אינה קרבץ, בייעוץ חברתיים של החינוך. סיגן רוקה, בחינוך מיוחד ובתורת הספרות הכללית. עינת רחמן, מיסודות חברתיים של החינוך ובהיסטוריה הכללית. נני רשת, היי, מזל טוב. שמה תקס, תודה לכולם. תודה.